בעצם. איפה את יחפה? אשיר הלחם לא שיר הלחם התכוונו ללחם שאוכלים לא הלחם אנשים זה בפינה עם הגנים והוא אמר לי זה היה לחם מדבר ארוחת לחם על מדף החיים מחכים שמישהו ימרח עלינו ריבה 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 כולנו קצת ריבה כולנו קצת ריבה כולנו קצת לחם כולנו קצת לחם עם ריבה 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 ואז הוא אמר לי הלחם שהזכרתי שיש מבצע להיט של הפיתות וסכין אז קראתי את הסכין כי רציתי רק שתיים והן אמרו לי הן היו פיתות מדרות כולנו קצת פיתה שזה סוג של לחם כולנו בעצם חמש עושים איזה לחם מחכים שמישהו ישפוך עלינו מים מים וללום זה בטח לא הקליט חצי מזה. בטח לא לחשתי.